ביור העניין, הנה יש להקדים לזה עניין אחד, והוא מה שכתוב, רם על כל גויים השם. שהוא רם ומתנשא עליהם בילוי רב וגדול עד שלם תופסים מקום כלל וכלל, לפי ששורש השבעים שרים של מעלה מקבלים רק בחינת אחוריים וחיצוניות דשם אלוקים שהוא בממחה צירופים האחרונים לבד, שנקרא אדמת בני חם, כמו שכתוב מופתים בארץ חם כידוע. גם שם נאמר מלאך אלוקים על גויים, שבחינת מלכותו בכל משלה, ונקרא שם בשם מלך הגויים, כמו שכתוב מי לא יראה המלך הגויים וכו'. וכתיב יראו מהשם כל הארץ. ולפעמים השבעים שרים בתכלית הביטול, ואומרים שירה, כמו שכתוב הללו את השם כל גויים וכו', וכתיב כל העמים תיקו כף הריעו לאלוקי ישראל, וכן אהבו להשם משפחות עמים, כאי גב נח, לפעמים מבחינת הפירוט ויש דבר בפני עצמו. עד שלפרקים יכולים למרות חולה. וזהו בחינת התערובת טוב ורע שבקליפת נוגה למטה, כמו שר של מצרים שאמר לי יורי חולה, לי יורי ואני עשיתיני. כמו שאמר פרו מי השם חולה. סנחריב וקאי גבנה. ולהיות ידוע ששורש יניקה ל-70 שרים אין רק בחינת הפסולת לאופנים. שנקרא שמרי האופנים כידוע, על כן הם תופסים מקום כלל וכלל. וראייה מעשר מכות שבמצרים, ממה דכתיב וייסר את אופן מרכבותיו כולה, כמו שכתוב במאמר אחר. וכמו שכתוב, יפקוד השם על צבא מרום במרום, ועל מלכי האדמה כולה, ואין הכוכבים והמזלות שמרומם ומשפיל כרצונו, כמו שכתוב, הוא כמצבי אביד בחיל שמי וכו'. וזהו דווקא כאשר יורדים מצמצם להשגיח על כל פרטי פרטיות שביושבי הארץ, כמו שכתוב ממכון שבתו השגיח על כל יושבי הארץ, וכמהפכת סדום ועמורה, וכמו כי לא שלם אבון האמורי וכו'. וכן במצרים שאמר, וידע אלוקים, אבל מה שאמר רם על כל גויים, השם היינו כאשר הוא יתברך בחינת התעסנות והרוממות בעצמותו בילוי אחר עילוי, שאז אין העולם מקומו כלל חולה. וכמו אלך ושוב אל מקומי העצמי, כי אין הארץ וכל אשר בא רק בחינת אדום רגלי השכינה. וכמו שכתוב השמיים, כסאי והארץ אדום רגלי חולה. כמו שאמר מי כהשם אלוקנו מגביל השבט חולה, שאין כל השתל שלו תופס מקום כלל וכלל כנל. ואז גם כשהשבעים שרים, הן בבחינת פירוד גמור, והשכינה בגלות עם ישראל, כמו בגלות מצרים, וגם ביות גויים מרקדים בהיכלו כששרפו בית המקדש ושלחו יד במקדשו, אין כל זה תופס מקום כלל וכלל להיות לפגם כבודו מצד הידר תפיסת מקום לגמרי. כמשל הסממית וקורא הקווי שבאחל מלך, שאם תגביה ותרחיב מכון שפטה בקרקעית רצפת אחל המלך, הרי ודאי לא ישים לב איש ומשרתי המלך על זה כלל וכלל. כמו שכתוב, סממית בידיים תתפס, והיא באחל המלך ולשסממית נתפס, ביד לזרקה חוץ בקל, ואם כל זה הולך בהיכל מלך ומוגבעת רום ישיבתה בקורה ובקרקע, וגם לפעמים תלך על מיטת משכב המלך ולא ירגיש בזה שום מהדר כעוד הוצאה מצד הידר תפיסת מקום לגמרי. וכך, הנמשל מזה הרבה יותר בערך נבדל, שאין לשאר הכל, כפי הידוע באמת בסדר השתל שלו, דאביה מה תופס מקום כל שורש ניקת השבעים שרים,
שהוא רק בחינת אחוריים בשם אלוקים, דמלכות, דמלכות דעשייה, נופל בחינת פסולת, דפסולת למטה חולה. וכמו ששחק רבי עקיבא על כרך גדול של רומי, שמלא תענוגי עולם הזה, שאין זה רק הפסולת, דפסולת, שנופל מונג האלוקי, שבחיצוניות דחיצוניות, גן עדן דעשייה, אם כן, אם לעוברי רצונו כך, חולה. וגם על מה שראו שואל יוצא מחל קודש הקודשים חולה, והיינו מה שאמרו עזל אנשי כנסת הגדולה שאמרו הגיבור, הן גבורותיו, שגויים מרקדים בהיכלו והוא שותק. כן מה שכתוב אין כמוך באילמים חולה, פירוש הן גבורותיו דווקא. והיינו מצד בחינת עוצם בהתנשאות והסתלקות בעילוי אחר עילוי בעצמותו. שאז כל ההשתלשלות אינו תופס מקום כלל וכלל, אז גם מה שגויים מרקדים בחלו הוא שותק ויושב בשמיים משחק להם, כי כלא חשיב הם ממש, וכמשל סממית הנעל והרבה יותר מזה, ואם כן מזה, ופתוריה לעוצם גבורתיו, כמו שכתוב, מי כהשם אלוקנו מקביל לשבת חולה ודל. טוב, אז הפרק הזה הוא ידבר על הגויים, ועל השבעים שרים, ועל זה שהניקה שלהם מבחינת אחוריים, היניקה שלהם, מבחינת אחוריים, ואיך הם לא תופסים מקום אפילו שהחריבו את ההיכל של הקדוש ברוך הוא, וזה לא פוגע בכבוד שלו, אבל כל זה יובן פה בפרק. זה ערב טוב לכולם ולאילנה ורפואה שלמה, הזכרנו את השם של הבת שלך. תראו, המצב בעולם הוא, יש הרבה דינים. יש הרבה דינים בעולם. ועכשיו הגל החמישי, אני מאמין באמונה שלמה שהחסידות יכולה למתק את כל הדינים. מאוד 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 חשוב שנפעל שעוד ועוד אנשים ילמדו חסידות. לאו דווקא איתי. יש מלא שיעורים של חסידות. מאוד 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 חשוב. וגם חשוב שידבקו ברבה. הרבה הוא נשיא דורנו. וזה יכול לבטל את כל הדינים. אתם יכולים לראות אפילו בשיעור הזה. הפעם היינו נותנים שיעור, היו 30, 40, אפילו 50 אנשים בשיעור. באדמור האמצעי, קודש הקודשים זה פצצת אטום, זה לא איזה... לא, זה לא נכון, יש... ברוך השם, יש הרבה שמלמדים ברוך השם. אז הפרק הזה ידבר על הגויים, איך הם לא תופסים מקום, ועל על ה-70 שרים שלהם, שאני מזכיר לכם שלמדנו, איפה הם נמצאים ה-70 שרים שלהם? בקליפת נוגה, של מלכות דמלכות דעשייה. ה-70 שרים שלהם נמצאים בנוגה. עכשיו בכלל צריך לדעת, זה לא הפרק פה, אבל יש הרבה פרקים בחסידות על זה, לגויים אין בחירה. לגויים אין בחירה. אבל יש לו בחירה רק בשבע מצוות בני נוח, ואחד מהם זה לא תרצח. אז אם הנאצים
ימח שמם ויאבד זכרם, היה להם את העול לרצוח יהודי או לא לרצוח יהודי, זה היה בבחירה שלו, זה כן היה בבחירה שלו. בשבע מצוות, שהיא במצווה של לא תרצח. אתם יודעים, שמה, בסוף המלחמה כבר לא היו להם חיילים. אז את מי גייסו? גייסו את כל הפנסיונרים וכל הקשישים וכל הזה, גייסו אותם. והביאו אותם לטפל ביהודים, והם לא, הם לא היו חייבים להתגייס. והיה להם בחירה, ועם כל זה הם בחרו לא נכון. כל הפנסיונרים, כל החטיארים, הנאצים גייסו אותם ולהביא אותם לפלוגות המוות, לטפל ביהודים. צריך לדעת שיש כוח לחסידות לבטל את כל, יש כוח לחסידות לבטל את כל הדינים, כל הדינים יש כוח לחסידות. אבל צריך שיותר אנשים ילמדו חסידות, והרבה יותר, הרבה יותר. הרבה הרבה יותר. טוב, בסדר. אז אנחנו מתחילים את הפרק. וביור העניין, אתם זוכרים שאנחנו מדברים על משפילי לשבת, משפילי לראות, וביור העניין, הנה יש להקדים לזה עניין אחד, הוא מה שכתוב, רם על כל גויים השם. למה צריך להיות כתוב רם על כל גויים השם? מה, לא יודעים שהוא רם מהם? לא יודעים שהוא מרומם, למה צריך להיות שהוא רם על כל גויים השם? וזה עיקר הפרק למעשה, מה שעכשיו זה, מה שיהיה כתוב עכשיו זה עיקר הפרק עכשיו. זה פה התשובה עכשיו. שהוא רם, הוא מתנשא עליהם בעילוי רב וגדול עד שאינם תופסים מקום כלל וכלל, לפי ששורש השבעים שרים של מעלה מקבלים רב בחינת אחוריים וחיצוניות דשם אלוקים שהוא מהם חץ צירופים האחרונים לבד שנקרא אדמת בני חם, כמו שכתוב מופתים בארץ חם כידוע. כן, אז הקדוש ברוך הוא הנה, תסתכלי למעלה. תסתכלי למעלה. ספריית חב"ד, אדמור האמצעי. הנה, כתוב לך, שערי אורה. שערי אורה. שער החנוכה. ממחת א'. ממחת א', הם סידרו את זה מאוד לא טוב, את ה... מאוד קשה למצוא מה שאתה רוצה. שהוא רם ומתנשא עליהם בעילוי רב וגדול עד שאינם תופסים מקום כלל וכלל. למה הם לא תופסים מקום? כי השם יתברך זה קדושה אלוקית, והם קליפות, אפילו שזה קליפת נוגה, שזה סודי צדה טוב ורע, אז זה בסופו של דבר זה קליפה. אז הם לא תופסים מקום. מה נשמע, מוישלה? אבא, רציתי לשאול, אתה רוצה שהאלבום יהיה דווקא אלבום גדול, כמו שעשיתי לכם, או גם אלבום קטן, כמו שאני עושה לבנות? לבנות. לקטן יותר, כן? כן. תעשה חמישה כאלה. זאת אומרת, אותו אחד כפול חמש. הבנתי, השאלה היא כזאת. אז המעשה.
נכון. עכשיו, איפה השורש 70 שרים? מי זה ה-70 שרים? זה ה-70 אומות, אלה ה-70 אומות עוד מהימים של אברהם אבינו, לפני זה אפילו. אלו ה-70 שרים של מעלה, לכל אומה יש 70 אומות, ולכל אחד מהם יש שר של מעלה. אז מה הם מקבלים? הם מקבלים מבחינת אחוריים, אחוריים זה נצח עוד יסוד, וחיצוניים אלוקים. מאיזה שם הם מקבלים? משם אלוקים. ולשם אלוקים יש הרבה צירופים, והם מקבלים רק בממחת צירופים, 48 צירופים אחרונים, שזה... אני לא נכנס לעניינים של קבלה, אבל יש בה... כל הצירופים שיש בשם אלוקים, יש ממחת צירופים אחרונים, 48 צירופים אחרונים, ואם אתה לוקח את המילה ממחת והופך אותה, אז זה יוצא לך חם, וזה הפסוק שנקרא אדמת בני חם. אדמת בני חם. עכשיו, למה אדמת? אדמת, כי הם נמצאים במלכות דמלכות, שזה ארץ, מלכות זה ארץ, ובתוך הארץ הם נמצאים בחינת אחוריים, שזה האדמה הכי נמוך. אדמת בני חם. אז איפה נמצאים ה-70 שרים, המלאכים של הגויים, של כל ה-70 אומות? הם נמצאים ברוחניות של קליפת נוגה. כן, אנחנו לא רואים אותם. ועל זה שנקרא אדמת בני חם, וכמו שכתוב, מופתים בארץ חם. ועל זה יש כמה פסוקים. מופתים בארץ חם כידוע, וגם שם נאמר מלאך אלוקים על גויים, שבחינת מלכותו בכל משלה. איזה מלכות זאת? בחינת מלכותו בכל משלה. איזה מלכות זה? אתם יודעים. של איזה עולם? מלכות של איזה, מלכותו. איזה ספירה זה? המלכות של איזה עולם? דיברנו על הספירה הזאת הכי הרבה בכל השיעור. יפה, של עולם האצילות, של עולם האצילות. אז מלכות של עולם האצילות, מי זה? זה עם ישראל. כי מי זה שמה? זה השכינה, זה כנסת ישראל. אז אתם מבינים את המרחק בינינו לבין האומות? אנחנו השורש של כל הנשמות שלנו, שלך, שלך, שלו, שלי, של כל הנשמות של עם ישראל, זה מלכות האצילות, זה קדושה. זה אלוקות, והגויים זה קליפת נוגה, 70 שרים של בחינת נוגה, אבל מלכות, מלכותו בכל משלה, זה המלכות של האצילות, שמושלת על כל בריאה, יצירה, עשייה, והם בסוף העשייה, בסוף המלכות דה מלכות דה עשייה, זה יהיה כתוב עוד כמה שורות. האם עד כאן כולם מבינים? נמצאים איתי או נרדמו? אז ונקרא שם בשם מלך הגויים. איפה זה שם? באיזה ספירה של איזה עולם? ונקרא שם, איפה זה שם? מלכות דאצילות, יפה. ונקרא שם בשם מלך, מי זה מלך? מלכות. הגויים, אבל זה רם וניסל.
זה מה שכתב לפני זה, כמה שורות לפני זה, שהוא ביחס לגויים, שהוא רם ומתנשא עליהם בעילוי רב וגדול. למה? כי הם בסוף מלכות דמלכות של העשייה, הם בסוף מלכות דמלכות של העשייה, וזה המלכות של הצילות, זה אלוקות, והם בעולמות הנפרדים. כמו שכתוב, מי לא יראה המלך הגויים, מלשון יראה, שצריך שיהיה להם יראה, להם ולנו, יראה, אבל גם ברור שהעירה שלנו היא יותר גבוהה משלהם בעין ארוך, כי העירה שלנו היא בקדושה. בכתיב, אז כדאי אולי לצאת ולהיכנס עוד פעם. כדאי לצאת ולהיכנס עוד פעם, או לשנות מקום בחדר. וכתיב, יראו מהשם כל הארץ. עכשיו אתם תראו שזה פלא הדבר הזה, מה שעכשיו יהיה כתוב זה פלא. מי לא יכול להיכנס? אז אני אשלח את הלינק עוד הפעם. תכתבי להם ששלחתי. קלינק עוד הפעם. רק שנייה. סליחה. כן, עכשיו מה שיהיה כתוב פה זה פלא פלאים. למה זה יהיה פלא פלאים? אני עוד לפני שאומר לכם מה שכתוב, אני אשאל אתכם שאלה שלפיה תבינו למה זה יהיה פלא פלאים. מלאך יכול לעשות הפך הרצון של הקדוש ברוך הוא? רק שנייה, אני חייב לעצור כי זה אוכל למישהו, רק שנייה. טוב, אז ככה, מלאך יכול לעשות משהו שיש כאילו בבחירה? מה אתם אומרים?
כן, אני יודע, אני לא רוצה לצייר את כולם. אז לכאורה מלאך לא יכול לעשות מה שהוא רוצה. מלאך זה כלי. אז אם, אם אתם אומרים לו, תכף תראו שיש פה משהו שבמובנה שלהם, ככה הקדוש ברוך הוא בנה אותם, את המלאכים שהם יכולים לעשות או ככה או ככה, זה פלא גדול במלאך. לא בן אדם שיש לו בחירה. לא יהודי שיש לו בחירה, גוי אין לו בחירה, גוי יש לו בחירה כאל שבע מצוות בני נוח. אז הנה תראו. ולפעמים השבעים שרים, זה סוג אחד של מלאכים, יש המון סוגים של מלאכים. זה נכון מה שכתבת, אבל זה לגבי סוג אחד של מלאכים. ולפעמים השבעים שרים בתכלית הביטול ואומרים שירה. אז יש בחינה, שהשבעים שרים של אומות העולם, השבעים שרים של אומות העולם, הם בביטול הקדוש ברוך הוא, והם אומרים שירה. מה המלאכים אומרים? שירה, מה השר של עשיו, שנאבק עם יעקב, אמר לו, בוא תעזוב אותי עכשיו, כי אני צריך לעלות למעלה להגיד שירה, ויעקב לא רצה לעזוב אותו עד שהוא לא מברך אותו, עד שהוא לא הודע לו על הברכות. צריך להגיד שירה לפני השם יתברך. מה זה שאומר שירה? זה למדנו במאמר אחר של אדמו"ר האמצעי, שהם אומרים שירה זה גורם להם עילוי. אתם זוכרים את זה? כשהם אומרים שירה המלאכים זה גורם להם עילוי. עכשיו, למה זה גורם להם עילוי? כי הם בביטול. אז לכאורה, איך היינו מבינים? אני קודם שואל שאלות כדי שתבינו מה שכתוב פה. איך היינו מבינים? מלאך הוא בביטול או לא? מלאכים, מלאכים, לא מדברים עלינו שיש בחירה. לכאורה היינו מבינים שמלאך הוא בביטול. מלאך הוא בביטול או לא בביטול? מלאך. אז תכף נראה שיש להם מצב שהם בביטול, יש להם מצב שהם לא בביטול. הקדוש ברוך הוא בנה אותם מובנה. הקדוש ברוך הוא ברא אותם מובנה. רק שנייה. כן, שניאו. תרשום, 055. אז תראה, עכשיו נראה פלא עצום. שב-70 שרים מובנה בהם, יש המון סוגים של מלאכים, אבל עכשיו מדברים על ה-70 שרים של אומות העולם. אז מובנה בהם מצב שהם בביטול, ותכף נראה שיש מצב שהם לא בביטול להשם יתברך. זה פלא פלאים הדבר הזה. מלאך לא בביטול להשם יתברך. אז ההתחלה כתוב מה שהם כן בביטול. ולפעמים ה-70 שרים בתכלית הביטול, אז מה קורה כשהם בביטול? מה הם עושים? הם בביטול, מה הם עושים? אומרים שירה. ומה השירה הזאת עושה? מה מעלה אותם? עכשיו, מה נלמד מזה? לפני שנמשיך הלאה, מה נלמד מזה? נגיד אם אנחנו במצב רוח לא טוב, אנחנו בדאון, אנחנו בדיקי, בשאר שמות, מה לעשות? לשיר להשם. ואז זה מה זה יעשה? מה זה יעשה? ניגון, שיר, אז זה יעלה אותנו מהדיקי לקדושה. אז זה יעלה אותנו. אז כדאי לאמץ את זה. כדאי לאמץ את זה. אם מישהו בדיכאון, הוא אומר לך, וואי, יש לי עכשיו מועקה, יש לי עכשיו דיכאון, מה לעשות, מה לעשות? מה לעשות? רוץ מהר, שים איזה ניגון שמח. שים מהר איזה ניגון שמח, תתחיל לרקוד עם אשתך, עם בעלך, עם הילדים, עם הנכדים. ا
אמרתי לכם שקניתי לנכדים שלי כאלה פלסטיקים שבתוכם יש גולות עגולות, ושם מוזיקה, וכל הקטנים מרשרשים ומתופפים, אין שמחה יותר מזה בעולם. אין שמחה יותר מזה בעולם, לרקוד עם כל הקטנטנים האלה. לרקוד עם כל הקטנטנים האלה. נכון, אילנה? אבל זה לא רק אילנה, זה כולם. שימו, אם אתם בדיקי, נו, יופי. אם אתם בדיקי, אפילו בלי דיקי, סתם אין מצב רוח. אפילו סתם אין מצב רוח. תקנו רשרשים כאלה, לפי מספר התינוקות. כל תינוק יש לו שתי ידיים, ברוך השם, אז אפשר לתת לו שניים. וגם לכם שניים. וגם יש כל מיני טופים ורעשנים וזה. תנו להם, שימו מוזיקה, משהו מקפיד. תשאירו, תרקדו איתם, תראו איזה עלייה יש לכם. אז זה אנחנו... כן, אפשר גם בני 17-18, מה יש? למה הם זקנים כבר, בני 17-18? אז זה אפשר ללמוד מהמלאכים. כשהם בביטול, אז הם אומרים, למה? למה? שירקדו, מה יש? למה? שירקדו, מה יש? למה שלא ירקדו? מה... מה זה בושה? אני עם כל הקרית שיש לי בבטן רוקד. באמת צריכים לחדש ימינו כקדם, צריכים לחדש את הכלי נגינה. צריך לחדש את הכלי נגינה. גם אתם. אז עכשיו תראו, בעזרת השם יתברך, עכשיו תראו שזה פלא מה שקורה פה. כי אנחנו אצלנו, ברור לנו שמלאך בשמיים, מלאך הוא בביטול השם יתברך. ופתאום אנחנו נראה פה שהנה פה הוא בביטול, ובואו נקרא עוד כמה שורות, פתאום אנחנו נראה שהוא במצב אחר, לא בביטול. אז בוא נקרא. אז פה השבעים שרים הם בביטול, ואז כשהם בביטול, מה הם עושים? הם אומרים שירה. אז מה מראה את זה, איזה פסוק מראה את מה שאמרנו הרגע? הללו את השם כל גוי. מי זה הגויים האלה? השבעים שרים של הגויים. אז הנה, ואיפה רואים שמה שאמרתי שצריך לרקוד? אז, וכתיב כל העמים תיקעו כף. הריעו לאלוקים. אז הנה, תיקו כף. תרקוד. הריעו לאלוקים. וכן אהבו להשם משפחות עמים. אז זה שהם בביטול, השבעים שרים. על מי מדברים עכשיו? על הגויים למטה או על השבעים שרים שלהם למעלה? על מי מדברים עכשיו? על השבעים שרים. לא, לא על הגויים למטה, על השבעים שרים. כן, אמרנו. כואב, כואב מאוד. טוב.
אני לא רוצה להגיד בפה, תקראו מה את ההודעות מלפני זה. תקראו את ההודעות מלפני זה, מה שאילנה כתבה. מה שאילנה אברהם כתבה. כן, אז יש מצב שה-70 שרים, יש מצב שה-70 שרים הם בביטול, הם אומרים שירה ותיקו קף, כל זה, זה הולך על מלאכים, לא על פה בארץ. אני לא רוצה להגיד בפה. אם אילנה רוצה, שתכתוב את זה עוד פעם. אז פה עכשיו מגיע הפלא הכי גדול בעולם. אנחנו מדברים על מלאכים, על 70 שרים, שזה קליפת נוגה, שזה מלכות דמלכות, זה יהיה עוד כמה שורות של עולם העשייה. אז פתאום יהיה כתוב פה עכשיו, כן, זה משל שהמלאכים כדו ותקעו כף, זה משל, זה בחינות בקבלה. עכשיו פה הפלא הגדול מופיע במאמר, פה ממש פלא הכי עצום שבעולם. מלאכים, כל הזמן חשבנו, מלאכים כל הזמן חשבנו שזה ביטול, ואז הם אומרים שירה, ואז יש להם עלייה, ופתאום תראו מה קורה למלאכים. וכאי גבנה זה שייך לקודם, אך לפעמים הם בחינת הפירוד ויש דבר בפני עצמו. היי, מה קורה פה? המלאכים הם בפירוד ממי, מהשם. ויש ודבר בפני עצמו. זאת אומרת שהם לא בביטול. מלאכים מדברים פה, לא על מישהו למטה שיש לו נפש אלוקית, נפש בהמית, אז הנפש הבהמית משגעת אותו. אבל פה זה מלאכים, אין להם נפש בהמית. וזה כבר שאלה עצומה, זה איך הם יש, איך הם בחינת פירוד. איך הם בבחינת פירוד ויש ודבר בפני עצמו? מדברים פה על מלאך. מבינים את הקושייה פה או לא מבינים את הקושייה? אבל זה ככה, את מורה אם זה כותב, זה ככה זה. זאת אומרת שיש בחינה במלאכים שהם בביטול, אז הם אומרים שירה ואז יש להם עילוי. אך לפעמים הן בבחינת הפירוד ויש דבר בפני עצמו, פלא פלאים. בסדר, רגע, רק הוא התחיל להסביר עכשיו. רק עכשיו הוא התחיל להסביר, עוד לא הסביר כלום, הוא רק מתחיל להסביר עכשיו. פה רק אך, המילה אך זה הופך את מה שהיה קודם. אך, זה ההפך ממה שהיה קודם. אז לפעמים מבחינת הפירוד ויש דבר בפני עצמו, נו, מה אתם אומרים, פלא או לא פלא? למה אני הולך בדרך כזאת? כי אני רוצה שתבינו את גודל העניין פה, שהגלגלים יזיזו את החלודה במוח, החוכמה בינה לדעת. טוב, אז פתאום אנחנו רואים שמדברים על מלאכים, אדמו"ר אמצעי קודש הקודשים מדבר על מלאכים, ופתאום יש בחינה כזאת שהם במשהו יש ונפרד. אז מה זה? עכשיו תראו עוד יותר מזה, מדברים פה על מלאכים, מילא מישהו עובר על רמח מצוות תעשה, או שעשה מצוות לא תעשה, עושה לא תעשה, אז הוא מורד בקדוש ברוך הוא, אבל מלאך שימרוד בקדוש ברוך הוא? אז עכשיו תסתכלו מה שכתוב פה, זה על מלאכים הולך פה מה שכתוב.
עד שלפעמים יכולים למרוד, מלאך, יכול למרוד. או, אז איך? אז בואו תפעילו את הגלגלים בחוכמה בינה והדעת שלכם. אז אני כבר רומז לכם את התשובה. איפה הם נמצאים, השבעים מלאכים האלה? איפה הם נמצאים, המלאכים האלה? אמרתי לכם את זה לפני כמה דקות. יפה, בקליפת נוגה, יפה. יפה, כל הכבוד. שר כוח. הם נמצאים בקליפת נוגה. קליפת נוגה זה סוד, עץ, הדעת. מה המשך? טוב ורע. אז הנה אני את התשובה. מצד, כל הכבוד, מצד הטוב הם בביטול, ומצד הרע הם יכולים למרוד. רק שנייה. אני באמצע שיעור, אני לא יכול לדבר. מצד הטוב, זה קליפת נוגה, כן? קליפת נוגה יש בה טוב ורע. מדברים פה על מלאכים. אז מצד הטוב שבקליפת נוגה הם בביטול. ומצד הרע הם יכולים למרוד והם בפירוד. כן, רק שלנו יש בחירה יותר חזקה מהם. למה? כי בתוכנו יש נפש אלוקית ונפש בהמית. בתוכנו. הם רק בתוך מציאות של סביבה. אם הם בביטול, הם אומרים שירה, וגם הם צריכים להגן על העם שלהם, הם המזל של העם שלהם. כן, שרים של העמים זה מלאכים, כן. אז הם צריכים, השר של ארצות הברית צריך לדאוג לתושבים שלו, והשר של רוסיה צריך לדאוג לתושבים שלו. אבל זה השמות בימינו, אבל בימם זה השבעים אומות שיש שם בבראשית. וזה השרים של מעלה, אדום וכו', ישמעאל. אז אדום זה הרבה מדינות של היום, וישמעאל זה גם הרבה מדינות של היום. סך הכל זה 70 שרים, ולמטה יש יותר מ-70 מדינות, כי שר אחד הוא ממונה על הרבה מדינות. אז עד כאן זה היה הפלא, עכשיו התשובה, וזהו בחינת התערובת טוב ורע שבקליפת נוגה למטה. אז הנה התשובה, איך יכול להיות שמלאך מתנהג לא יפה, שיכול למרוד? זה בגלל התערובת טוב ורע שבקליפת נוגה, והם נמצאים בקליפת נוגה. מה הדוגמה? כמו השר של מצרים שאמר, לי יאורי ואני עשיתיני. מה פרעה אמר? היאור שלי ואני בראתי את עצמי, אני עשיתי את עצמי, עולם העשייה. אני עשיתי את עצמי. והוא כל כך שיקר את זה לעם שלו עד שהוא התחיל להאמין בזה. אבל פרעו שלמטה, המלך שלמטה, ממי הוא קיבל את זה? את המזל שלו מלשון נוזל. ממי הוא קיבל את זה? לא, פרעו למטה זה מלך, בשר ודם. אבל הוא קיבל את זה, תורידי את השתי מילים לא היה, ואז היא נתת את התשובה. ממי הוא קיבל את ההשפעה, את השפע, את המזל, מלשון נוזל, של להגיד, לי יורי ואני עשיתיני, מהמסר של מצרים הוא קיבל את זה. יפה, מהמלאך שלו. זאת אומרת, למה הוא אמר את זה למטה? כי השר של מעלה אמר שטויות. באיזה בחינה בטוב ורע המלאך, בקליפת נוגה, המלאך אמר את זה, מאיזה בחינה?
מהרע. נו, אתם רואים שאתם מבינים? גם במלאכים, ברוך השם. אז מה הוא אמר לנו פה? הוא אמר לנו שהמלאכים יכולים להיות לפעמים בביטול, זה מצד הטוב, יכולים למרות שהם יכולים להיות נפרדים מצד הרע. עד כדי כך שמלאך יגיד, מלאך שרואה לקוט למעלה בשמיים, רואה השר של מצרים, יכול להגיד, לי יורי ואני עשיתי, נימה אתה עשית את עצמך? קדוש ברוך הוא עשה אותך. אתם מבינים עד איפה הטעות? למה? כי זה מרוב הרגשה של ישות. זאת אומרת, יש לו ישות למלאך. נכון, לכן זה מתגלגל למה, יפה, כל הכבוד, ממש כל הכבוד, סוכריות. זה, נכון, מזה מתגלגל לעבודה זרה, כי אם המלאך טועה, אז למטה יש, והוא מעביר להם את השפע שלהם, את המזל שלהם, אז בטח שהוא, בטח שיכול להיות עבודה זרה מזה. ועוד דבר, מה פרו אמר? כמו שפרו אמר, זה בדיוק הפרשה שלנו, פרשה שעכשיו היינו. וכמו כמו שפרו אמר, מי השם? מי השם? השם ישמור. אז זה כאילו השר שלו אומר את זה, השם ישמור. שר, מלאך, מי השם? וכן סנחריב. בדיוק היום חשבתי על זה. למה, מי יודע קצת היסטוריה? למה היפנים התקיפו את ארצות הברית במלחמת העולם השנייה בפרל הרבור? הרי ארצות הברית הרבה יותר חזקה מהם. אז איך מתחילים עם הדוב? אז התשובה לזה היא כי הם רצו לכבוש את סין והם כבשו חלק ממנה, את הודו, הם רצו לכבוש את הודו, הם רצו לכבוש את כל אסיה, והם כבשו חלק ממנה, הם רצו לכבוש את הפיליפינים, הם רצו לכבוש את סינגפור, הם כבשו את סינגפור, ועוד, הם רצו להשתלט על כל אסיה. אבל האמריקאים היו עם העמים האלה, האמריקאים, האנגלים, ההולנדים, הצרפתים, היו עם העמים האלה. אז הם התקיפו את האמריקאים כדי שלא יהיה להם את הצי האמריקאי, כדי שהם לא יוכלו, לא יהיה להם עוליות להפריע להם בכיבוש היבשתי ליפנים. תראו מה שקורה פה. בן אדם אחד יושב ביפן, הוא אף פעם לא יהיה במונגוליה, הוא אף פעם לא יהיה בסין, הוא אף פעם לא יהיה בסינגפור, בהודו, אף פעם הוא לא יהיה. ומיליונים של העם שלו נהרגים ונפצעים, והחיים שלהם נהרסים, בשביל הרצון שלו למלוך על יותר הרצון שהוא אף פעם לא יהיה בהם. אפילו בכל יפן הוא לא היה, הקיסר. וככה כל ההיסטוריה. מנהיג מטורף רוצה לשלוט על עוד ועוד מדינות שהוא אף פעם לא יהיה בהם, ומיליונים נהרגים. מה אתם אומרים? זה לא טירוף הדבר הזה? זה קורה גם בשרים של מעלה, כל שר זה כאילו מלחמות בין השרים. כל שר רוצה, השר ממשיך את לקיסר את הטירוף הזה, כן.
עכשיו נבין עוד כמה דברים עוד יותר מזה. מאיפה היניקה שלהם? מאיפה ה-70 שרים מקבלים את היניקה של הקדושה שלהם? אז עכשיו זה יהיה כתוב. וגם סנחריב, סנחריב גם עשה את עצמו מלך. אלוקים. וכאי גבנה, ולהיות ידוע ששורש היניקה, וכמה אתה מושל כבר, נגיד 30 שנה, 40 שנה, ואחרי זה מה, אחרי זה מת. עושה את עצמו אלוהים, אבל אלוהים לא מת. פרו עשה את עצמו אלוהים, אז כדי שלא ידעו שהוא לא אלוהים, הלך להתפנות ביור. מה נשמע בצלאל? ברוך השם. כן, אתה רוצה לבוא עכשיו? כן, אני בא עכשיו. אוקיי. דקה, הפסקה, מישהו צריך לבוא אליי שנייה. בסדר, עד שיגיע, אני אמשיך. אוקיי, גבנה, הוא להיות ידוע ששורש היניקה, זה 70 שרים הן רק בחינת הפסולד אופנים, שנקרא שמרי האופנים. מה זה אופנים, מי זוכר? למדנו את זה. מה זה אופנים? מה זה אופנים? אנחנו אומרים את זה בתפילה, באופנים חיות הקודש. אז זה למלאכים, אבל זה המלאכים הכי נמוכים. זאת אומרת שהעיניקה של השרים האלה, של ה-70 שרים, זה רק מהפסולת של האופנים, מהפסולת של האופנים, זה מהפסולת של האופנים, שנקרא שמרי האופנים. זאת אומרת שה... מהפסולת של המלאכים שבקדושה הם ה-70 שרים מקבלים, אז הם מקבלים מעט מאוד, הם רק פסולת הם מקבלים, אבל פסולת של קדושה, אז יש בזה קדושה. בשביל להבין את זה במשל, אז חסיד גדול היה פעם במנהטן, והוא ראה את כל הבניינים העצומים, את כל הרבי שחקים, הוא ראה שם, והוא רגיל ברוסיה לדירות עם גובה של קומה אחת, אז היות והוא היה חסיד גדול, אז הוא אמר ככה, וואי, איזה התפנות היה פה למלאכים, לאופנים, איזה התפנות היה לאופנים, שיצא כאלה בניינים גדולים. הבנו ממה יניקה ל-70 שרים? זה רק מהפסולת
של הקדושה. זאת אומרת שהם מקבלים מעט מאוד קדושה, מעט מעט מאוד קדושה הם מקבלים. אז בדרך משל, הרי כל הבניינים האלה וכל התענוגות של בני אדם במנהטן, הרי בבניין במנהטן יש בו הכל. יש בו בריכה, כל בניין, כמעט כל בניין במנהטן יש בו בריכה, ויש שם ג'קוזי, ויש שם מגרשי טניס וכדורסל, ויש שם מכון כושר, כל מה שאתם רוצים, לא צריכים לנסוע לשום מקום, בבניין שלכם יש, זה חלק מהמיינטננט שמשלמים. אז הוא אמר, וזה תענוגות בני אדם, אז החסיד אמר, וואי, איזה התפנות היה לה, התפנות, מה זה התפנות? שעושים בשירותים. איזה התפנות היה לאופנים, הפסולת, שמרי האופנים. הבנו או לא הבנו? אז העניקה של השבעים שרים, של השבעים שרים של האומות, זה משהו פצפון מאוד מהקדושה, פצפון מאוד, וזה רק... כן, ברור שזה בדיחה. אז... אבל אז מה זה כל התענוגות של בני אדם? זה חס ושלום, שזה נפרדים מהשם. ולהיות ידוע שור שניקד לשבעים שרים הן רק בחינת הפסולת דאופנים. אופנים זה המלאכים הכי נמוכים שיש. ורק מאשר, מהפסולת שלהם, אתן לכם דוגמה, בשביל שתבינו. אתם יודעים, נגיד צדיק שעולה מהעולם הזה ישר לגן עדן, בלי גיהנום. אז איפה הוא צריך לטבול? איפה הוא צריך לטבול לפני שהוא נכנס לגן עדן? בנהר דינור. וממה נוצר עד נהר דינור? נהר דינור נוצר מהזיעה של האופנים חיות הקודש, הם אומרים, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, או מהמלאכים שאומרים קדוש, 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 מרוב היראה שלהם, מהזיעה שלהם נוצר נהר דינור. וזה המקווה שהנשמות צריכות לטבול לפני שנכנסות לגן עדן. גם בגיהנום, לגן עדן צריכים לטבול בנהר דינור, וגם שעולים מגן עדן, גן עדן גן צריך. עכשיו, כמה זמן צריך לטבול בנהר דינור? לפי כמה זמן שעשינו את המצווה. מהרגע שתכננתי לעשות את המצווה, עד הרגע שעשיתי אותה, זה הזמן שצריכים להיות בנהר דינור. אם אתה אומר לעני, אני אתן לך צדקה, ונתת לו את זה אחרי שנה, אז תבילה ארוכה קצת תהיה שמה. אם אתה הולך מיד ונותן לו, אבל איך ניצלים מהדבר הזה? אז סתם דוגמה, נגיד התחייבת בעלייה לבית כנסת, או אמרת לאיזה מוסד שתיתן לו צדקה, זאת אומרת, בלי נדר, בעזרת השם, אני במשך שנה אתן לך, בסדר, זה לא נקרא שאתה דוחה את המצווה. אבל מצווה, מהרגע שהחלטת לעשות אותה עד הרגע שאתה עושה אותה, זה הזמן שנמצאים בנהר דינור. אז הפסולת, אז מהזיעה של המלאכים שאומרים קדוש ואומרים ברוך שם, אז זה נוצר נהר דינור. אז יש עוד פסולת שלהם, ומזה נקרא, זה נקרא שמרי האופנים. אז היות וזה מהפסולת, כידוע, אם כן אין תופסים מקום כלל וכלל, לעומת העצמות ומהות של השם יתברך, אז השבעים שרים האלה לא תופסים מקום, ותכף ייתן לזה כמה דוגמאות. וראיה מעשר מכות שבמצרים, ממש דכתיב ויסר את אופן מרכבותיו, וכולי, כמו שכתוב מאמר אחר.
וכמו שכתוב, יפקוד השם על צבא מרום במרום, ועל מלאכי האדמה, ועל מלכי האדמה חולה. ואין הכוכבים ומזלות שמרומם ומשפיל כרצונו. וכמו שכתוב, הוא כמצבי אביד בחיל שמיה. זאת אומרת, כמו שהמפקד של הצבא, הוא קובע מה יהיה בצבא. וזהו דווקא כאשר יורד ומצטמצם להשגיח על כל פרטי פרטיות שביושבי הארץ. אז זה, הפסוק הזה, יפקוד השם על צבא מרום במרום, על חי אדמה, זה דווקא כאשר יורד ומצטמצם להשגיח על כל פרטי פרטיות שביושבי הארץ. דיברנו מזה לפני כמה שיעורים, שיש עניין של השגחה, יש עניין של הנהגה, ויש עניין של הנהגת ההנהגה. אז פה זה כשהקדוש ברוך הוא כביכול מצטמצם ויורד להשגיח על יושבי הארץ. כמו שכתוב, ממכון שבטו השגיח על כל יושבי הארץ, וכמהפכת סדום ועמורה, וכמו כי לא שלם אבון האמורי. זאת אומרת שהוא יורד ועושה איתם חשבון. סדום ועמורה, התנהגתם לא יפה? התנהגתם הפך מה שציוויתי אתכם? אז מה קרה לסדום ועמורה? ולא שלם אבון האמורי, שעד שלא נשלם אבון האמורי, אז עם ישראל לא יכלו להיכנס. ולהיות והאמורים עשו עוד עבירות, אז נשלם האבון שלהם. אתה בחוץ בצלל? אוקיי, אני פותח. שנייה. אז מתי שהוא מצמצם את עצמו, אז הוא, אז הוא עושה חשבון עם סדום ועמורה, ועם האמורי. וכן במצרים שאמר, וידע אלוקים. מתי הוא ידע אלוקים? אחרי שהתעללו בעם ישראל כך וכך שנים, אז וידע אלוקים, אז זהו, עד כאן, ואז מגיע הגאולה של עם ישראל והעונש של המצרים. הגיע להם עונש או לא הגיע להם עונש? על השעבוד הנורא שעשו בעם ישראל, הגיע להם או לא הגיע להם? אבל מה שאמר רם על כל גויים השם, אז זה לא כשהוא יורד לעשות משפט בארץ. הרי מה אמרנו? משפילי לראות מגביעי לשבת. אז משפילי לראות זה שהוא עושה איתם שיהיה רפואה שלמה על כל חולי ישראל וליוסף עזריאל בן חיה מיכל. אז מה שהוא מגביל לשבת זה כשהוא מרומם, זה אמרנו, זה זוכרים בשיעור הקודם, שאמרנו שהאור אין סוף עולה כלפי העצמות, ומה שהוא שופט הארץ, אז זה משפילי לראות מה הוא רואה, הוא רואה את מה שהבני אדם עושים, גם את המעשים טובים, גם את המעשים הרעים, וגם מה שהמלאכים עושים, המלאכים של ה-70
אומות. אבל מה שאמר רם על כל גויים השם, היינו כאשר הוא התברך בחינת התנשאות והרוממות בעצמותו בעילוי אחר עילוי, שאז אין העולם מקומו כלל, אז כאשר העצמות הוא בבחינת התנשאות או אור אינסוף עולה לעצמות, מה שלמדנו בשיעורים הקודמים, אז כאשר הוא בחינת התנשאות, אז העולם לא תופס אצלו מקום בכלל, ואין העולם מקומו כלל, לא תופס כלום מקום. הוא כמו אלך השובה אל מקומי העצמי, זאת אומרת עליית אור אינסוף בעצמות, כי אין הארץ וכל אשר בה רק בחינת אדום רגלי, אדום רגלי השכינה. מה זה אדום? זה הכיסא הקטן, נגיד אתה יושב על כיסא גדול, על כיסא נוח, ויש לך איפה שאתה שם את הרגליים, אתה לא שם את הרגליים על הרצפה, זה נקרא אדום, השרפרף הקטן הזה שאתה שם עליו את הרגליים, זה נקרא אדום רגלי השכינה, אז זאת אומרת שזה לא תופס מקום. וכמו שכתוב, השמיים כסאי והארץ אדום רגליי, אז זה המשפילי לשבת, ותראות מה אתה יגיד את זה, וכמו שאמר מי, כי השם אלוקנו מגביל לשבת, אז הוא עולה. מגביל לשבת זה האור אינסוף שעולה לעצמות, ומשפילי לראות זה כמו שהוא אדום השמיים כסאי והארץ אדום רגליי. שאין כל השתלשלות תופס מקום כלל, כנל. ואז גם כשהשבעים שרים בחינת פירוט גמור, השכינה בגלות עם ישראל כמו בגלות מצרים. וגם ביות גויים מרקדים בהיכלו, כששרפו הבית המקדש ושלחו יד במקדשו. אין כל זה תופס מקום כלל וכלל להיות לפגם כבודו, מצד היעדר תפיסת מקום לגמרי. אז מה הולך פה? כשה-70 שרים הם בפירוד, אם הם בפירוד, אז איפה עם ישראל נמצא? בגלות. בגלות של מי? בגלות של ה-70 שרים. עם ישראל נמצא בגלות של ה-70 שרים. למה הדבר דומה? דבר דומה שהיה מלך רם וניסה, והבן שלו יושב איתו יחד בשולחן. ואוכלים מעדני מלך. והכלב מתחת לשולחן, ומדי פעם זורקים לו עצם עם קצת בשר עליה, מתחת לשולחן. אבל הפעם אחת המלך כעס על הבן מאוד מאוד, ואז הבן התחבא יחד, שהמלך לא יכעס עליו, התחבא יחד עם הכלב, מתחת לשולחן. אבל המלך יודע שהבן שלו מתחת לשולחן, אז קודם נתנו לכלב, עצם עם קצת בשר, ועכשיו מה המלך עושה? נותן לכלב מה? הרבה בשר, למה? שממה שהוא ישיר, הבן שלו יאכל. וזה הסיבה שהגויים עשירים ומצליחים. האם כולם הבינו? ממה שהכלב משאיר, זה מה שהבן אוכל. זאת אומרת, מהגלות של ה-70 שרים, שהם בפירוד גמור, השרים בפירוד גמור, אז אנחנו בגלות. אז ממה שהכלב משאיר, זה אנחנו אוכלים, מהשיריים של ה-70 שרים, שאנחנו עורכים אצלם בארצות שלהם. האם כולם הבינו? צריך להתפלל על גלות השכינה, הכללית והפרטית. הכללית זה שכל עם ישראל בגלות, והפרטית זה הנשמה שלי שהיא בגלות. רק שנייה, רק רגע. צורכי עמך מרובים.
מלכה, האם זה שהבן יושב עם המלך ואוכל וזורק את העצמות עם קצת בשר לכלב, זה ברור, כן? עכשיו, כשהבן עשה מעשים לא טובים, אז הוא יורד מתחת לשולחן, ועכשיו, אם הוא ינסה לקחת לכלב את האוכל שלו, הכלב ינשך אותו. אז מה הוא צריך לעשות? צריך לחכות שהכלב יהיה סביר, ואז הוא יאכל. אבל המלך יודע שקודם זרקו לפי צורך הכלב, עכשיו זורקים לפי צורך בן המלך. אז זורקים לכלב יותר, והכלב סביר, ואז מה שנשאר? אז בשביל זה הגויים עשירים, כי ותראו פלא גדול, הכי גדול בעולם. ומה שנשאר, הבן לוקח לאכול. תראו פלא הכי גדול בעולם. ספרד ופורטוגל היו מעצמות על. למה? כי רוב היהודים בעולם היו אז אצלם. ברגע שהם עשו גירוש ספרד וגירוש פורטוגל, היום ספרד ופורטוגל אלה מדינות עניות. אז, ומי המדינות הכי חזקות בעולם? רוסיה וארצות הברית, שם הכי הרבה יהודים. רוסיה נחלשת כי יהודים יוצאים ממנה. כן, אבל אנחנו בגלות. איפה אנחנו? איפה אנחנו היום? על שולחן אבינו? איפה אנחנו? על שולחן אבינו? אנחנו בגלות, ואנחנו אורחים במדינות של ה-70 שרים, אז צריכים לקבל את השפע אחרי שהשר מקבל. נכון שאת בת מלך, אבל השפע עובר דרך השר. ברגע שאנחנו אורחים במדינה שלו, אז השפע עובר דרכו לעם שלו, ומה שנשאר בשבילנו. אבל באמת זה לא בשבילו, זה בשבילנו לכתחילה. האם כולם הבינו? טוב, אז אני אנחנו בגלות, מה לעשות? אנחנו בגלות. אנחנו כולנו רוצים גאולה. גם כשה-70 שרים מבחינת פירוד גמור, אז הם בפירוד. הם בפירוד, אנחנו בגלות. והשכינה בגלות עם ישראל, כמו בגלות מצרים, וגם ביות גויים מרקדים בהיכלו כששרפו את בית המקדש. זה כן מובן ששורפים את בית המקדש של הקדוש ברוך הוא? של מי הבית המקדש? של הקדוש ברוך הוא. זה כן מובן ששורפים לו את הבית מקדש? ושלחו יד במקדשו. אז כל זה לעומת העצמות, אין כל זה תופס מקום כלל וכלל, זה לא תופס מקום. להיות לו לפגם כבודו, אין בזה היעדר כבודו. אין בזה פגם לכבודו של השם יתברך. מצד היעדר תפיסת מקום לגמרי. ומה המשל בזה? כמשל הסממית וקורא הקבי שבהיכל מלך. יש מלך ויש לו היכל גדול ומפואר, הכל מזהב ויהלומים וזה, ומה הולך לו שם על התקרה? סממית. ראיתם פעם סממית? זה כמו לתא כזאת עם מדבקות על האצבעות. מדי פעם נכנסות פה סממיות אצלנו. או קורא הכביש. אז זה לא תופס, זה לעומת המלך זה כלום. זה לא תופס מקום אצל המלך. אז ככה, כל הגויים לא תופסים מקום, גם מה שהם צרפו את ההיכל, זה לא תופס מקום. כמשל הסממית וקורא הקבי שבהיכל מלך, שאם תגביה ותרחיב מכון שבטה, בקרקעית רצפת היכל המלך, הרי ודאי לא ישים לב איש ממשרתי המלך על זה, זאת אומרת, היא נמצאת איפשהו למעלה שם, אף אחד לא שם לב אליה. כלל וכלל.
וכמו שכתוב, סממית בידיים תתפס ואי בהיכלי מלך. מה פירוש סממית בידיים תתפס? שקל לתפוס אותה ולהוציא אותה החוצה. פה אומר לזורקה החוצה. שהסממית נתפס ביד לזורקה חוץ בקל. קל מאוד לתפוס אותה ולהוציא אותה החוצה. הרבה פעמים יש לי פה סממיות. ואם כל זה הולכת בהיכל מלך, מה היא עושה? היא חוזרת. אז הסממית הולכת בהיכל מלך, אבל היא לא תופסת מקום. זה לא פוגע בכבוד המלך. אז ככה גם חורבן בית המקדש לא פוגע בכבוד המלך, מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. ואם כל זה הולכת בהיכל מלך ומגבעת רום ישיבתה בקורה ובקרקע, ולפעמים תלך על מיטת משכב המלך, ולא ירגיש בזה, יכול להיות מצב שהיא הולכת לו על המיטה, והוא לא מרגיש בזה, לא מוריד לו מהכבוד. ולא ירגיש בזה, ולא ירגיש בזה שום היעדר כבוד או צער, מצד היעדר תפיסת מקום, היא לא תופסת אצלו מקום, אז אין לו צער מזה, אין לו פגיעה בכבוד. מצד היעדר תפיסת מקום לגמרי, אז זה המשל, מה הנמשל? וככה נמשל מזה הרבה יותר בערך נבדל שאין לשאר הכל כפי הידוע, אז באמת ביחס לשם מטבח הם לא תופסים מקום בכלל ל-70 שרים האלה, וגם כששרפו את ההיכל לא תופס מקום. שאין לשאר הכל כפי ידוע באמת בסדר השתל של הצילות בריאה יצירה עשייה, מה תופס מקום כל שורש יניקת השבעים שרים? היות שמה אמרנו שזה זה, זה שמרי האופנים, זה כמו יציאה, כמו התפנות, אז זה לא תופס מקום, מורידים את המים וזה איננו, אז זה לא תופס מקום. אז גם השורש שנרקד 70 שרים ביחס לאצילות בריאה יצירה עשייה ולמעלה מזה לעצמות, לא תופס מקום. מה זה? מאיפה הם מקבלים את היניקה שלהם? שהוא רק בחינת אחוריים דשם אלוקים, דמלכות דמלכות דעשייה. מאיפה הם מקבלים? משם אלוקים, לא משם הוויה בכלל. עולם האצילות הוא בנוי משם הוויה, אצילות בריאה יצירה עשייה זה בנוי משם הוויה, הם לא מקבלים בכלל משם הוויה, הם מקבלים משם אלוקים, משם של האסתר. ואיפה? ממלכות דמלכות דעשייה, הנופל בבחינת פסולת, פסולת למטה, זה כמו פסולת, זה כמו שמישהו מורידים את המים וזה נעלם. וכמו ששחק רבי עקיבא על כרך גדול של רומי שמלא תענוגי עולם הזה, גם בימינו יש את זה. יש לנו את פריז, יש לנו את ברלין, כל זה תענוגי עולם הזה. לבלות, מה זה לבלות? מלשון בלי, לעשות בלי את הזמן, לבלות את הזמן, לעשות בלי את הזמן. מה הגויים עושים? הנה, יש לנו ברגע זה פה בשיעור חבר שלנו מלונדון. אז מה, הוא יושב ולומד חוכמה עמוקה של האדמור האמצעי, קודש הקודשים, הוא לומד עכשיו אלוקות. ומה הגויים עושים? יושבים במסבעות ושותים, רונית מלוס אנג'לס, ושותים בירה או משקה, ומשתכרים ורבים ומרביצים וכולי וכולי. אז שחק רבי עקיבא על כרך גדול של רומי שמלא תענוגי עולם הזה. שמה זה כל זה? שאין זה רק פסולת דפסולת שנופל מעונג האלוקי שבחיצוניות דחיצוניות דגן עדן דעשייה. אז מאיפה כל התענוגות של כל הגויים, דיסנילנד וכל שאר עניינים, קרוז וכל מה שיש לגויים. אז כל זה מה זה? זה פסולת של הפסולת, זה לא הפסולת, זה הפסולת של הפסולת,
שנופל מהחיצוניות של החיצוניות של גן עדן של העשייה. ומזה הם מתענגים. אז מה הוא אמר רבי עקיבא על הדבר על זה? וגם אותו תנא שנהרג בקידוש השם, אז הוא אמר, אם ככה לעוברי רצונו, אם לעוברי רצונו כך, על אחת כמה וכמה לעושה רצונו. זאת אומרת שגן עדן לעשייה משם, החיצוניות שבחיצוניות, אז העונג שבגן עדן הוא פנימיות, והם מקבלים מהחיצוניות, מהחיצוניות שזה פסולת של הפסולת, וזה התענוגות שלהם. ורבי עקיבא אמר, גם על מה שראו שועל יוצא מהיכל קודש הקודשים, כשרבי עקיבא היה, כשהיה בית שני, הוא ראה את החורבן, הוא ראה את חורבן בית שני, והוא ראה, היה אחרי החורבן. תקופה קשה מאוד בעם ישראל. חוץ מהשואה, זו תקופה קשה מאוד בעם ישראל. רבי עקיבא ראה את בית המקדש, נכון, כולם בחו בו צחק. כשיצא שועל מבית קדשי הקודשים. אז רבי עקיבא ראה את בית המקדש, ראה את החורבן וראה את אחרי החורבן. תקופה קשה מאוד. מה זה דומה? זה כתוב בגמרא מפורש, זה דומה להסתלקות של צדיק. כשהרבי הסתלק מעינינו, למרות שהרבי נמצא ברגע זה איתנו פה בשיעור, אני 3 ימים הייתי חולה, לא יכלתי לקום מהמיטה. אז כולם בכו והוא צחק. רבי עקיבא, שאומר שהוא רואה שמתקיים הנבואה, של החורבן, אז גם תתקיים הנבואה של המשיח. והיינו מה שאמרו רבותינו זיכרונם לברכה על אנשי כנסת הגדולה, שאמרו הגיבור, הקהל הגיבור, הגדול, הגיבור והנורא. מה זה גיבור? מה הגבורות של הקדוש ברוך הוא? הן גבורותיו, שגויים מרקדים בחלו והוא שותק, זה הגבורה שלו. שהגויים החריבו את בית המקדש ואת קודש הקודשים, השם יתברך שותק, זה הגבורה שלו. מה לומדים מזה? משהו שאנחנו מזמן לא דיברנו ממנו, שלום בית. כן? הנבנותו. שאם חלילה מתחיל איזשהו עניין של... עניין של בעיה בשלום בית, כל אחד... האיש ישלוט על עצמו והאישה תשלוט על עצמה, ולא כמו שכל אחד עושה, שהוא רוצה לשלוט עליה והיא רוצה לשלוט עליו. אז מה לעשות? לשתוק. הגיבור הן גבורותיו שגוי מרקבים בחלו והוא שותק. אז מה אנחנו צריכים לעשות שמתחיל לחרב לנו המקדש הפרטי שלנו על ידי ריב בין האיש לאישה? לשתוק. זהו גיבור, פה כתוב על גיבור, מה עם גבורותיו שהוא שותק. זהו גיבור הכובש את יצרו, לא את יצרה של אשתו, היא כובש את יצרו שלו. זהו גיבור הכובש את יצרו, כל אחד את עצמו. וגם, היות והוא שותק, אז יש פסוק, אין כמוך באלים השם, אז חז"ל אמרו לנו, כי פשוטו, אין כמוך באלים השם, אבל גם אל תקרי אלים, אלא תקרא אילמים. מה זה האילמים? שהוא שותק. וכן מה שכתוב, אין כמוך באילמים, שהוא שותק על זה שהחריבו לו את בית המקדש. אבל זה לא לאורך זמן. ביחס לקדוש ברוך הוא זה לא לאורך זמן בכלל. אבל זה עוד מעט שתהיה גאולה, נראית הנקמה של הקדוש ברוך הוא. פירוש אין גבורותיו דווקא. היינו מצד בחינת עוצם ההתנשאות וההסתלקות בעילוי אחר עילוי בעצמותו. ברגע שיש התנשאות של השם יתברך בעצמות, אפילו חורבן בית המקדש לא תופס מקום. ולא רק חורבן בית המקדש, אלא כל ההשתלשלות לא תופס מקום. שאז כל ההשתלשלות אינו תופס מקום כלל וכלל. אז גם מה שגויים מרקדים בהיכלו הוא שותק, ויושב בשמיים, משחק להם. למה משחק להם?
כי הכל גלגולים, הוא מביא את כולם, מביא את כולם, ובסוף מגיש את החשבון. כי כלא חשיב ממש, כמשל סממית, מה אמרנו? סממית בהיכלי מלך. אז היא לא פוגעת בכבוד של המלך, אז ככה זה כל הגויים והשבעים שרים שלהם. ענל. והרבה יותר מזה, ועוד ביחס לנמשל, זה אין סוף כפול אין סוף, אין סוף פעמים, והרבה יותר מזה. ועל כן מזה מופת וראייה, לעוצם גבורותיו, כמו שכתוב, מי כהשם אלוקינו המקביל השבט וכו' ודל. טוב, עד כאן להיום, ויהי רצון שהקדוש ברוך הוא ימלא, ישלח לנו משיח צדקנו ויגלנו בגאולה השלמה ואמיתית, תכף ומיד ממש עכשיו, והקדוש ברוך הוא ימלא משאלות לבכם לטובה ולברכה, בטוב הנראה והנגלה, בבנך חיה ומזונה, באופן שעד שיבלו שפתותיכם מלומר די, בקדושה ומידו הקדושה, וכל אחד מאיתנו יזכה לקבל פני משיח צדקנו בפועל ממש ממש ממש. אך טוב החסד כל ימי חייכם. להביא עוד יהודים ויהודיות ללמוד את החסידות. זה הדבר העיקרי שיכול, הדבר העיקרי שיכול למתק את כל הדינים ולסלק את כל המגפות למיניהם ואת כל הנגיפים למיניהם ולבטל את כל מה שקורה. חסידות, חסידות, חסידות. להביא עוד אנשים ללמוד. אישה תביא את בעלה, בעלה יביא את אשתו ואת הילדים, כולם עם רב לשיעור חסידות. כל טוב סלע, בשורות טובות.